בתור אזרחים אמריקאים, שהבן הציוני שלנו התגייס לצבא ורץ אל הגדר עם הטנקים ועם כל המחלקה שלו, הציפייה שלנו שמדינת ישראל תעשה מה שהיא יכולה בשביל להביא אותו חזרה. אנחנו יודעים שהעסקה קרובה מאוד. נפגשנו בבית הלבן אתמול עם הצוות של ג'ק סליבן ואיתו, ושמענו ממנו שזה עניין של ימים, וצריכה פה מנהיגות חזקה שמבינה שעכשיו זה הזמן. ואנחנו מצפים מראש הממשלה נתניהו לעשות מה שצריך עכשיו בשביל לסגור את העסקה, להביא את הילדים הביתה, את ההורים שלנו הביתה, ולהמשיך להילחם בכל המלחמות שלנו ולעשות מה שצריך. כרגע הזמן הקריטי הוא להביא את הילדים הביתה. היינו רוצים לשמוע מחר את ראש הממשלה בנימין נתניהו מודיע בקונגרס שהולכת להיות עסקה, והעסקה הולכת להיסגר בימים הקרובים. כל עוד לא תהיה דיבור על עסקה השבוע בין ביבי לבין הממשל האמריקאי, מבחינתנו הנסיעה הזאת זה כישלון מוחץ, ולשם כך הוא בא, אבל לדבר שתהיה עסקה. אני חושב שהמפגש שלו ביום חמישי עם הנשיא ביידן הוא מפגש חשוב מאוד. אנחנו יודעים שהנשיא ברגע שהחליט לפרוש מהמרוץ מקדיש את רוב זמנו ומרצו לנושא הבאת שקט במזרח התיכון וחילוץ החטופים האמריקאים שהם 8 וכל יתר 112 האחרים, ולכן אני חושב שהשיחה שלו עם ראש הממשלה היא שיחה חשובה ביותר שעשויה להביא לתוצאות ולגרום לראש הממשלה לקבל את ההחלטה הנכונה. זה אתגר, זה קושי, אנחנו לא חיים את החיים הרגילים שלנו. בין לילה הפכנו להיות אקטיביסטים, פוליטיקאים, אנשי תקשורת, הכל. חוץ מבאמת להיות מה שאנחנו, שזה הורים לשלושה ילדים מופלאים, וכרגע הבכור שלנו לא איתנו, ואנחנו עושים הכל על מנת שהוא יחזור, ועוד 119 חטופים שתקועים בעזה. אני חושב עליו כל הזמן, אני חושב על ההחלטה האמיצה שהוא קיבל, לעלות לארץ, להתגייס לגולני, להיות חלק מגדוד 51, להילחם ביום הזה בשביעי לאוקטובר מול למעלה מ-20 מחבלים לבדו, ובסוף היה לו את התושייה להסגיר את עצמו, שאני בעצמי לא מבין איך, והוא נלקח בשבי.